אתם רצים, יובל? כן, הם אומרים. נקרא 303. אנחנו יוצאים מיליון צדיק 2 ישירות עם השמאלי. היטב. נסכים לכם קצת. רגע, למה אני עם אלון ב-303? כי ככה אמרו לנו, 303. אבל מה, אני לא תעשה 10. לא, אנחנו בקבוצה של זה, של ויף. אבל אנחנו באוויר, אני רוצה לדבר עם הקבוצה, עם המבנה שלי. 307.50. אפשר תדר לקבוצה שנייה אדומים, בבקשה? אדומים כללי 128.00. אני מדבר איתך שם. חיובי. זה טנק, 307.00 לקבוצה השנייה, לקבוצה ב'. בקבוצת ויף, איזה תדר יש לו? 307.500 למי שטס איתי. נקרא 307? כללי של האדומים, 108.00. אנחנו ב-500 מחכים לכם. אוקיי, אם אתם רוצים בשביל הכיף שלכם, אתם יכולים לנסות להצטרף אלינו. בסדר? מישהו יש עוד שאלות לגבי זה? חבל על הזמן, כי באמת חבל על הזמן. אוקיי, אלון ביוניפורם? טיול מעבר מלא לאורך כל הדרך, לא מעיטים לשנייה. רץ, ממרי. מעולה. אני ביוניפורם? צד שמאל שלך. מעולה. קיימן צדיק 2. נראה שאנחנו בינתיים מובילים עליהם, נראה שהם רק עכשיו יצאו מה-C2 שלהם. כן, לגמרי, לגמרי. פרס, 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 חבר'ה. ערן, תיזהר כי ה-SA8 הראה לך ראשון, אוקיי? אני אמשוך אותם אם אני לא אצליח. בכל מקרה, אני 3 דקות מהנקודה. רות, מיד אחרי. כן, מציע שתמשוך אותו, תטוס ב... קצת מחוץ לטווח שלו כל הזמן. שהיתר ייכנסו נמוך או גבוה? אני עליתי פה לגובה 10,000 כדי לטוס יותר מהר, אבל בסדר. פשוט הכי מהר להגיע לשם, להוריד את ה-SA8, ואז אנחנו נוחתים בבסיס ההוא, ויש לנו פטריוט שמגן עלינו, איך שמשמידים את ה-SA8. טוב, שימו לב שיש שם כמה רכיבים, יש את הרדאר ואת המשגרים. כן, נרכז מאמץ קודם על המשגרים, ואם צריך גם עם תותח נשמיד. זאת אומרת, הכל ניתן להשמיד עם תותח, אז זה לא בעיה. לא מספיק להוריד את המקם? לא, הם לא מחוברים אחד לשני, הם פועלים עצמאית כולם. אנחנו רואים אתכם, אנחנו מצד שמאל הקוראים שלכם. אני רוצה לעבור אתכם. אני רואה שתעברו אותנו, אנחנו כרגע קשר עין אתכם בצד שמאל מאחורנית. אנחנו נצטרף, תחפו אותנו, אנחנו כרגע במהירות של 480 מחכים. פשוט הצטרפו אלינו למבנה. 20 מייל, דקה וחצי מהנקודה. קיבלתי, כיוונתי ב-SMS אצלי CCIP ו-TR. אוקיי, להכריז תוצאות, החבר'ה שנכנסים לתקיפה, תגידו מה כבר הושמד. תראה השן. אני זרקתי בידיונים בשביל עוד כמה מהירות. מקבל נעילה של SA8, מתחיל להנמחה. אנחנו מקבלים אדומים ב-HSD כ-60 מייל מולנו. באזור של ביקונשטיין. להתעלם ולהמשיך לפי תוכנית. מאסטר ארם און, חבר'ה, לא לשכוח. קיבלתי אותך, מה, ממשיכים לפי תוכנית, כן? לא להתייחס אליהם? מאסטר ארם און, RWR גם און, תוודאו שהכל דלוק והכל עובד, חברים, זה... אם נועלם עליכם, אנחנו קוראים לבטרה. אם לפתוח קצת שמאלה ואז להיכנס שוב ימינה. קיבלתי. לגבי לייזר קוד, האם יש לכם גם לייזר כדי לשנות אותו? לא, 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 אין לנו לייזר. אוקיי, אז אני יחיד עם לייזר, אוקיי. אתה בקבוצה הכחולה, תחליפו תדר. בסוף בחטף שקט ולתקוף את המטרה שלכם.
אוקיי, SA8 צובע אותי. תחתפו שמאלה על האף שלכם, תחתפו קדימה. אנחנו רואים אתכם, אנחנו 650 קשר. מזכיר, יש שני SA8, יש שניים ויש את הלמד א'. רות. אנחנו נעבור אתכם מהר. אני שחררתי. רוג'ר, רוג'ר. היה לך ירי? שלילי. אוקיי, מחפש. עכשיו חוזר עם... חוזר עם גנץ. הם כולם הולכים, הם גם הולכים לתקיפת המטרות שלהם, הם כבר תוקפים. מניחים גובה ונכנסים לתקיפה. מי ששחרר שילך לטפל באדומים שאלה עם הפצצות יהיה להם צ'אנס. ערן, אני לא רואה ששחררת, אבל תמשוך את ה-SA8, אני נכנס. ערן? 24 מייל למטה. מושך. כולם נוסדיק 2. בדיוק, תמשוך את ה-SA8, בבקשה. נכנס תותח על ה-SA8 האחרון. הנה הם מגיעים. כל מי שזרק פצצות תעלו למעלה, תתכוננו לווייב שלהם. נעיף אותם. אולי כדאי גם להגן על ה-SA שלנו בדרך. מעדכן שאני התרסקתי במתחם שם. אני נכנס גם. 13 מייל, מסורת. אוקיי, מכה מושמד, SA8 האחרון נשאר. זה נכנס. כי אתה במאסטר מוד. זריז, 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 כי אני יכול להיכנס אליו תותח אם אתה צריך. זרקתי. כן, אתה בא למטה, במסייל אוברייד. יפה, השמדת. דדי, אני אסף להגיד להם... יאללה, קיבלנו פטריוט אדום, הוא אמור להתחיל לראות בהם עכשיו. בואו נטוס לבסיס. וואי, באתי שליטה על המטוס, עבר לי החלון. רגע אחרי שהפצצתי. תנחתו מהר, תנחתו מהר. לבסיס אתם הולכים, ממשיכים לבסיס... יאללה, הנה הם מגיעים, כדאי להוריד כמה מהם. אני הולך אוויר אוויר, בדיוק. אני הולך אוויר אוויר אליהם. נמוך, להמשיך לטוס. גם מייק, אוויר אוויר. אז אני עושה, זורק כל הנתיק. אני אלוויר. אחד ושמע. פוק שתיים. שימו לב, לא לראות על משהו שהוא לא ישראלי. רק על מטוסים ישראלים לראות. פוק שתיים? נכנס לנחיתה. יש משהו עם בדי ספייק? יש משהו עם בדי ספייק? יופי של הפלה מי שהפיל עכשיו. כן, כמה מהם נפלו. לא יודע מי הפיל, אבל זה יפה. מישהו נועל אותי? שימו לב שזה לא אחד מכם. אוי אוי אוי, נורים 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 נורים, זה אני, תראה נורים! שיט, סליחה. סליחה, זיו, פאק. או, זיו. יואו, דווקא אני, אלוהים. אני עשיתי TMS left ולא קיבלתי ירוק. אני נכנסתי לכולים? איזה נחמד. תודה שהזכרת לי. עובר לאדומים. טוב, זיו, סליחה, נוחת בחמה. וואי, לא מאמין, אני עשיתי TMS left כדי לקבל מוד 4, וזה לא ענה לי. טוב, אני על המסלול, אני עכשיו מסיע... מה אומר ומה אגיד? איך נפלו גיבורים? אז מה, אז אני יוצא מחטאי שוב פעם, כן?
מה כיוון נחיתה? 2-7. אתם על התדר, חבר'ה? מישהו יודע איפה הלנדינג ספוט? איפה אני צריך לנחות בדיוק? הקצה המערבי של השדה, איפה שהחניה של המטוסים שם בפתוח. מייק נכנס לנחיתה. כמה אתה קרוב? אני פיינל קצר. אני פיינל גם קצר, אבל כנראה אתה יותר ממני. אוקיי, תנסה לראות אם אתה רואה אותי, אני ממש כבר על הטרשולד. לא. תנחה, תנחה. אתה רואה אותי על הטרשולד עכשיו של 2-7? כן, כן, רואה אותך. אני אכנס. אוקיי. איפה אני אמור לנחות? מישהו יכול להגיד לי? כך התרגלתי לכחולים שזה אוטומטי. הולכים לקצה של השדה. אני לא יודע מי זה, אבל הבידונים... אני בקצה המערבי ביותר של השדה, משהו שאני צריך לראות שם, או שפשוט לעמוד? פשוט למה? תרד מה... פשוט למה? תרד מהמסלול ובחניה שם. חניתי. הלו, הכל בסדר איתכם? אתם מגיבים, לא מגיבים? אני רואה עכשיו, אני רואה, אוקיי. חזור יובל? כן, אני דיברתי איתך, אתם מריתם עכשיו טילים? שימשית, אתה שומע את יובל או שומע אותך? לפעמים מאחוריך, מסיע. אני שומע אתכם, כן, אתם מריתם עכשיו באוויר, הריתם טילים אחד על השני? כן, אנחנו עשינו קצת בינינו, כי ככה... אני דקה מגיע לכם לנחיתה. 2-7 פנוי למי שרוצה להיכנס. כולם על כולם, עד שאני רואה אותם שמתקרבים. אוקיי, ויף בעמדת חנייה ומוכן לקחת מטוס עם פצצות. אז אנחנו יוצאים ובוחרים תפקיד חדש? כן, לוקחים... אני מתחדש כרגע עם הרם, צוט, עם האנטי רדאר. לא, סליחה, אצלי לקחתי אוויר אוויר עם טילי אמרם. אני לוקח שתיים. אוויר אוויר אמרם והרם. אוקיי, בסדר, מה אתה רוצה לקחת? אתה צריך לקחת עתק, לא... מה? Air to air. אז איזה לקחת? עתק, אוקיי. ויף, למה אתה לא לוקח עם פצצות גם? רק בסלוטים האלה מותר לנו לקחת? ויף, לקחת את הסלוט הלא נכון. הנה, לקחתי עכשיו, עתק. על הכיפק. אתה לקחת את המטוס עם ההרמים, אני רואה. זה היה בלי כוונה, אתה בטוח? בוא נראה. אין בעיה, רגע. איפה אתה רואה מטוס עם הארמים? לא, אני בלי הארמים, אני עם... אני היחיד עם הארמים לפי דעתי, אני עכשיו מתחדש עם הארמים. בסדר. אני תכף מגיע לנחיתה. יובל, אתם איתנו בעניין של מעל הבית? אוקיי, מייק, מתחיל להסיע לקצה המערבי, נמרים ממערב למזרח. אוקיי, רק בוא נחליף תדרים ל-307. כן, מה זה היה? 307 ו-128, נכון? 307-500. 307-500, אוקיי. ערן, פיינל קצר בנתיקה. כן, הם מחכים לנו. אחד עם השני? כן, הם תמיד עושים שטויות כשהם מפסידים. זה לא, הם אומרים מהבסיס המקורי שלהם, מה זה?
טוב, אני מסיע. אי אפשר להסיע לבד בעצם. יש מישהו שנמצא בחמה כרגע שעומד להמריא? אני מחכה. חיובי, ויף מסיע למקביל, כן. לקצה כן, המערבי, כדי להמריא על 0.9. אמיר, אתה עדיין בקר? מייק, אני ביוניפורם 307, כדי לשמור על המבנה המקורי שלי. יש שתי בונקרים, עובר אליהם. ויף ב-307-500 לבדיקה. 5, 5. אני מחכה על המסלול לזוג, ב-09. אוקיי, קיבלתי. זיו, אתה עדיין איתנו, נכון? לא ביאסתי אותך, אני מקווה. לא, לא, אני עוד רגע מגיע לנחיתה. אוקיי, רוג'ר. ערן סיים נחיתה. מעולה, ערן. אוקיי, אז ערן ייקח את הבן זוג של... ערן יכול להמריא איתי, אני מכיר כבר, אני אחכה לערן. אוקיי. זטנק ומייק, מה מצבכם? אני נחתתי כבר בבסיס, וכבר אני בתצורת תקיפה. מסלול של 0.9 עם ההרמים, זה יונתן? אני בדרך לנחיתה. נכון מאוד, אני מוכן. באתי. אני רק לשגר את זה ב-PB. בתקווה שעל ההתחלה כבר אני אוכל להוריד אותו. מול איזה מערכת נשק אנחנו? לפי דעתי SA2. עכשיו לקח כיוון צפונה כדי לנסות... רגע, אל תראו עליי, מי שיורה עליי תפסיק לראות. חבר'ה, אתם ממריאים, אני וזיו, אני חושב, רוצים לנחות. אני את הצפונה כדי לנסות לדלל אותה. אמיר, אתה בקר? טוב. אתה רוצה להצטרף אליי, אורן? הוא משחק עם הצעצוע החדש שלו. אני משחק עם הצעצוע שיש לי 70 מייל, ועד שאתם תלכו לישון אני אגיע. ויף, אנחנו כולם בתצורת תקיפה. ויף, אנחנו כולם בתצורת תקיפה, אנחנו צריכים אוויר אוויר איתנו. נו, אז הנה, ערן ודניאל יהיו אוויר אוויר. ויף, מוכן להסיע? תמתין, תמתין. אני רוצה ש... אני חושב יהיה רעיון טוב שנעלה כולנו ביחד, לא? אז לחכות על המסלול? חיובי, כי נראה לי שאם אתה תלך לבד... אתם צריכים לפנות המסלול כדי שאנחנו נוכל לנחות. אני לקחתי אוויר. אני באוויר ויש עוד מישהו אני חושב. דניאל גם באוויר, אני מתקרב לפיינל. אז תעשו, תראו, אנחנו בקצה של השדה, אנחנו לא מפריעים לכם לנחיתה, אז... זה בדיוק שאתם מחדים, תלחתו ב-2.7. עדיף לנסות לגנוב איזה לולב. אנחנו בקצה של 0.9. אפילו גם זה משהו, וליפול באשוח. אפילו זה עדיף. כדאי שנצא יחסית מהר. אני חושב כדאי שנחכה לדניאל וזיו ושדווקא הם ירוצו קדימה כי הם האוויר אוויר שלנו. דניאל, זיו וערן. אני לקחתי אוויר אוויר, אתם רוצים שאני אטיס? כן, זה נכון. כן, אין מה למהר כי הם מחכים לנו שם, זה לא שהם תוקפים אותנו או משהו. טוב, אני בסיס שמאלית ל-2.7. כבר מתחילים לצאת לכיווננו, ברגע שהפטריוט ייעלם, הם יתחילו לתקוף פה את הבסיס ואת המסלולים. למה שהפטריוט ייעלם? הפטריוט רק ל-15 דקות. כמה זמן עבר? שבע נגיד. יש פונקציה כזאת של Messages History. תפתחו את זה רגע, תסתכלו. אני נחתתי וחימשתי ב-9.57. נראה שיש לנו עוד אזור ה-5 דקות. זה אני עוד רגע בפיינל. ב-9.50 היה רד פטריוט. אני פעיל קצר. עוד 2 דקות הוא נחבא. אז אולי כדאי שתמריא. דניאל פיינל קצר ל-2.7. אני נכנס לנחיתה
נחיתת חירום. זה רק אחד מגיע אלינו והוא רחוק, אני לא מבין, אין לנו לחץ, אני חושב. עד שתגיע אליו. הם כרגע כולם לכיווננו, כן? אני לא רואה אותם, אם זה לא זה... איך אתה מגיע? כשאתה בעול בזה. אה, הנה, הם מאוד רחוקים. ריף, איך אתה מגיע למסג' היסטורי? שתיים אמרם? לא, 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 רק חום. הם אזור הרבה מים איתנו, כדאי שנתחיל לזוז. אוקיי, אני אפילו... כן, עכשיו אני לא רואה, אני רואה מישהו... יאללה, like you stole it, דניאל. רד ימין, רד דרך ה... רד, כן, רד ימינה. רק אל תתנגש בנו. איך אתה עושה מסאג' היסטורי, ריף? אני 25 מייל מהבסיס, ואני ללא פטריות, ללא נעילת פטריות עליי. 30 מייל מאיתנו. זה בסדר. יאללה, דניאל, קדימה. תחליף מטוס. דיספון, תחליף מטוס. אפילו לצלוף בהם, זה גם טוב. אחלה גלגלת, אחלה, אחלה, אהבתי את הדונאט הזה. אהבתי את הצלחת שעשית. אמיר, שומע? טוב, חברים, אני איתכם הרביעי בחבורה. מה זה, אין לנו תצוגת קסדה משום מה. איך אתה עושה מסאג' היסטורי, אמיר? יאללה, תמרי וכך צפונה. הבנתי. תמרי וכך צפונה. לוקח צפונה. לדדי יש פטריות על האף. אני גורר את הפטריות, אני גורר אותו. ערן, מגיע. אתה מרביץ בהם. אני מחכה שמייק ימרי. ארבעה למיטב זיכרוני, אני לא בטוח שאני זוכר נכון, אבל יש להם גם כן הרבה סבילים שם. אני נכנס לצד השמאלי. שמאלה לכיוון צפון, יונתן, צפון. מה לקחת, אוויר אוויר? חיובי, אוויר אוויר וקדימה לדפוק בהם. הנה, Patriot is now off. בוא נעשה דבר כזה. מייק, אתה תעשה איגוף ממזרח, ויף יעשה איגוף ממערב. יונתן, אתה תנסה להיכנס, אבל רק אחרי שזי ודניאל וערן יעסיקו אותם, בסדר? קיבלתי, מזכיר, גם לי יש אמרמים, יש לי שניים וגם אמרמים. יפה. אז קדימה, דניאל, זיו, ערן, תחברו ליונתן, ובינתיים אנוכי ומייק עושים כאן בשושו בניצב להם איגוף. טוב, אני פותח מזרחה. יצא מאיזה הנגר. אוקיי, ויף עושה פתיחה רחבה מאוד מערבה. עכשיו, יונתן, אתה אל טיפול, כן? כי אחרת אנחנו נצטרך להתעסק עם 22 על הבונקרים. טוב, זיו באוויר. דברו על האדום שגם יובל ישמע. שומעים אותי? חייבי. נשמע איתם. שנעלה... תמל 375? חייבי. בבדיקה איך נשמע? שימו לב, יש פה ארבעה מטוסים אויבים, מצוין. תודה. מכולם אמרו. אני על המערבי ביותר. ויף הולך לרכס הרחוק המערבי והתגנב משם לבסיס שלהם. נכנסים עליי. אוקיי, תברח לחבר'ה שלנו של האוויר אוויר. ברחתי מזרחה, אני עכשיו עומד לעוף בשושו ולהפציץ להם את ה-SA2.
שומעים את דדי על האדום? אוקיי, ויף בתוך הרכסים ממערב ליד קו החוף, אני מתחיל לנו הדרומה. למה אף אחד מהם לא מדבר? כולם נפלו? פוק שלוש. אל תשכח פנסין. ספלאש. מישהו שלנו הפיל עכשיו? מאשר. סיגור, שמתי אותו בזה, אני נועל. דדי קיבל, הרגע ניתקתי. אני הפלתי אחד, אני הולך לצלוף להם על המסלול. נפלתי. שמש, אני 350. אוקיי, אתה יכול להתחדש. אני הולך עליו. בסקנד טייק, כן? אני פוקס אליו. אני לא יודע, שאלה טובה. הורדתי אותו. פלאש, הורדתי אותו בגול. נפלתי. מישהו הולך על גובה 26? חברים, השטח אצלנו נקי. טל, מה אתה הולך? שלילי, שלילי, יש אחד, גובה 11. יונתן, אתה מתקדם? כי אני כבר ממש מתחיל להתקדם דרום, עוד מעט אני אצלהם. אני כנל, אני גם עכשיו מייף לסייר לכיוונם. אוקיי, אני ממש מתחיל להתקרב כבר. שיגרתי על אחד מהם. הוצאתם הארם על ה-SA2? עוד לא, אני רחוק מדי, אני עוד מעט מגיע. אני נעול על אחד מהם. אוקיי, מזהים אותי, אני חייב לעשות פה איזשהו תרגיל. ירדתי לגובה 0. אני מתקדם חבר'ה. מה קורה? דברו אליי. יונתן. אני עוד בחיים, אני עוד בחיים, עוד 20 מייל אני מגיע לשיגור. רות, קיבלתי, אני ממשיך להגיף. לא קיבלתי, מי הולך למערבי? מי הולך אליו? ברנט, אתה לוקח את המערבי? חמש מייל לשיגור. רוג'ר, מתחיל להיכנס. איי, 10 מגיע בחמה. מי שאמרי שיאשר שהוא לוקח את המערבי. יובל, אתה אמרת עכשיו? זיו ממרי מהטקסי עם אוויר אוויר. שלילי, דדי הולך ל... רגע, אתה כרגע... איפה אתה? אתה בחמה? כן. זה אחד, גובה 4 מגיע לכם. שנייה רגע, אנחנו אמורים להמרי בזוג. אוקיי, ויף ב-40 מייל בתוך הוודיות לכיוון ההפצצה. זיו, אמרת? אוקיי, אתה מזהה אותו, נכון? כן. בגובה 3 הזה? טוב, אני ממריא איתך. תגידו זד, כי זה נשמע כמו ויף כשמורים זיו. עודף אחריי גובה 2.
אחד מהם הפלתי, השני עדיין במרדף אחריי, אני בורח אליכם. החלפתי, אני עכשיו בלי הרמים, אני עם ה-84. ממשיך במבער מלא לכיוון המטרה, ויף. אתם מוקפים באדומים, שימו לב. כאילו אתם בטח יודעים, אבל שיהיה בהצלחה. קיבלתי, קיבלתי. רוצ'ר. מי הולך למערבי הבודד? יש לי אחד מהם ברדאר, אני מתכונן לשיגור פוקס 3. אתם מעסיקים את האדום הזה ש... ויף ב-34 מייל למטרה. ערן במרדף אחרי אדום. אם תפנה הוא ייכנס לי ל... לדאטה. האם יש לכם אישור שהשמדנו את ה-SA2? אני פונה חזק, כן. אין לי דלק אבל. אין לי SA2 על RWR בינתיים. אין אישור עדיין, אני לא ראיתי שום הודעה על השמדה. זה את פוקס 3. זהו, נפל. יפה מאוד, יפה מאוד. פוקס 3 נוסף. שימו לב גובה 2. ASN נוחת ברמה 1-0. אני הפנתי את המיטה במזרחי. יש מצב שאחד מהם גילה אותי ומחפש אותי? יש מישהו הולך מעל הבית, לחזור okay. לבית, לחזור למעל הבית. אוקיי, זה גם טוב. זה מעקר את הסוללה. יובל מקודם אמר שהוא הולך למערבי, דברו על האדום עם יובל. יובל, אתה לוקח את המערבי? אני במרדף פה אחרי אחד. יובל, אתה לוקח את המערבי? חיובי עליו. תעשה 30 לשמאל, תחתוך לו את הדרך. ויף, דקה למטרה, דקה למטרה. 15 מייל. אני יושב על הזנב של מישהו שבדרך לכיוון שלך. מי עכשיו אמרים מה הבסיס? אוקיי, ויף, התחלתי למשוך ל-CCIP שלי. יש עליי נעילה של שני מטוסי F-16. מה, אתה מגיע? טוב, ככל הנראה הורדתי את ה-SA2, אני חושב שהוא לא משדר יותר. מה קורה? היי, חבר'ה, אתם לא מבינים, מישהו הפיל אותי. מושמד. לא מבין איך הם הצליחו. שימו לב שמזנבים בי. מישהו הפיל אותי. בסה. שבתי להם שני השוחים בינתיים. אני ארצה לך. איזה קטע, לא ראיתי אותם. גם בדאטה לינק לא ראיתי אותם. ממליץ ממש להנהל בדאטה לינק, ואפשר לראות את זה בראש, כאילו במצלמה של הראש. לא, הם היו בדאטה לינק בכלל. מוזר. יכול להיות שהוא התחבר לו והיה קצת... אני מסתובב חזרה. יש מצב. אני עליתי מוקדם מדי גם. קיבלתי את הרוץ. המערבי הוא שמע. טוב, נעלה שוב. עכשיו נשארתי בלי השוחים, אני מתרסק. לוקח מטוס חדש. מה זה ששלנו בגובה 3? חמה, מסלול פנוי. 2 בגובה 7 מגיעים אליך, אתה רוצה לקחת אותם ביחד? מזה. אני מסתובב אליכם. מייק, מה הסטטוס שלך? דדי פילפל מלא, ואני עוד רגע... אני... 2 דקות למטרה. באיזה צד? מגיע בהדון, מהבסיס, בדוח. 307 פה זה תקופה לקבוצת כיפה, נכון? פה אנחנו עם אמר 84. שימו לב, אבל אני רואה שם איזה 500 אדומים. אני עברתי אתכם, אתם... מישהו מכם אוויר? מהקדמיים? אני כרגע אוויר.
מישהו הולך לגובה. חיובי, גם אני אוויר אוויר. מי שבגובה 18 יש לך עליך שני מטוסים, תיזהר, תיזהר, תברח. כן, אני יורד. אני נוען על אחד מהם כדי להפחיד אותו. אני קרוב פה לאחד מאוד. פוק 3 פונה לאחור. נפלתי. למה נחתת פה בהמה? חבר'ה, לדבר, לדבר. פוק 2. אני נחתתי, אבל אין לי סקנד טייק ממילא. לא, אתה ממריא מכאן וממשיך. תודה רבה. בסדר. למה לא? זה רק 70 מייל, זה עוד חצי שעה שרגע. כן. אבל נחמד, הלכתי וטסתי, עשיתי... להמריא אוויר קרקע או אוויר אוויר? ארבע, תמשיך למשוך שמאלה. אוויר קרקע. צפון. עוד עד רק זהירות, אני עובר אותך בצד שמאל שלך וממריא מיד. בסדר גמור. מי הולך לחודר, יובל, אתם אחורים? אני, שימשים החודר. שימשים, אני בא אליך. ויף ממריא מסלול 09 חמה. כל שזה הארטיפקט שלי, אני יודע. חוזרים צפונה. טוב, בעיקרון אנחנו אמורים להמריא בזוגות. יש ארבע אדומים אחריי בדרך לבסיס. פוק 3. איפה אתה מדבר, אמיר? כי שומע אותך כפול. אני אתנתק מהדיסקורד באמת. דד יוצא עוד אחד. אני אתק את כולם. מי אמרי עכשיו מלחמה? על הבסיס כרגע שקט פה, אני מתקדם צפונה גם. מתיישר על 09 חמה. היי 10. ניתקתי כולם מהדיסקורד. מה, הכיוון הזה אתה אומרים? יותר קצר, לא? אפשר גם לעשות את הכיוון השני, אין בעיה. מה זה, אתה אומרים פשוט מהטקסי. אני ממריא 0-9, שימו לב בחמה. רוג'ר, מייק סטטוס? מתיישר להמריא. רות, אני אסף אותך. בוא תבוא איתי ממערבה. נעשה את זה עוד פעם בשושו לדעתי אם לא יקלטו אותנו. צריך להסיק אותה עם אוויר. אני פוק 3 על גובה 5. כן, צריך להסיק אותה. ערן, אני חוזר לתדלק ל-5. כן, ואני ואתה בשושו. ערן שומע אותי? אני עוד רגע מאמרים, אוויר אוויר. מי עוד איתי פה? יש לי בזנב מישהו. אני יונתן, לורד. גם מייק עכשיו מתיישר. אז כל המבנה פה. אוקיי, אוסף אותך מיד אחרי ההמראה שלך. מייק? אני רץ. אנחנו פונים מערבה. רואה את זה. אני עכשיו קרוב... כמה זמן יש לנו מאז שהשרת התרומם? ויף דדי, אני מציע שאולי המשימה תסתיים עוד רבע שעה מעכשיו, כדי שזה לא יהיה סתם לשביעה, מה אתה אומר? רגע, כמה זמן עוד נשאר לנו? יש לנו 75 דקות של משימה, לא? תמשיכו תמונה. קוראים עוד איזה חצי שעה, אני חושב, משהו כזה. אנחנו עוד נצליח. קדימה, אתה רוצה חצי שעה ולא רבע שעה? לא, את הזמן שאמרנו, 75 דקות. הזמן שמגיע למשימה זה הזמן שיהיה. מייק, שמאל הייתי, קדימה, מביא מלא. יש אמונה, יש אמונה. אנחנו מאמינים שנצליח. אז כרגיל, עוד חצי שעה, סבבה. כן, מה שכאילו, מה שבמקור תוכנן, כן. ויף, אולי כולם נתאחד כולנו ונטוס ביחד? רעיון, הייתי מעדיף שכולכם באוויר אוויר תתאחדו ביחד. תעשו כאילו אתם כל המבנה, ואני ומייק מתגנבים ממערב. בשמחה, אני בלי חימוש, אני צריך לחזור לחמש. אוקיי, אז קדימה, תעשו את זה צ'יק צ'אק. מייק, אתה לשש שלי? חיובי. אוקיי, יפה, שמלא, כיוון מערב גובה אפס, יש לנו חצי שעה לכל העניין הזה, לא יותר. תודה רבה, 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 תוד
ויף, תוכל להגיד לי את הבולזאי לבסיס האויב? כי אין לי פה נוצדיק. נוצדיק, אוקיי, מוכן? אני אקריא לך? או נוצדיק או בולזאי, מה שתרצה. נוצדיק, אני אתן לך. בבקשה. תגיד מתי מוכן. מוכן. צפון 3-3, 5-4. מקטעת. אוקיי, שוב, צפון. 3-4. תיקון, סליחה. צפון, 3-3. כן, תגזיק, תגזיק איתו, אני מתקרב. 5-4. אני מסוגר עליך. 7-2-6. עד כאן? כן, עד כאן. מזרח, 0-3-6. אתה הרית. 5-1. 4-0-2. קיבלתי. גובה 2-7-1-7. אני כבר מתקרב, נועל אותו. קיבלתי. כן, אני מפגיד ואני יודע לו. אתה עם נורים, נכון? ואיך אני בשעה שלך? אני נעול בגנץ על אחד האדומים. גובה נמוך. אוקיי. 2-3 מייל. מסכים עם איזה דרק כזה. קיבלתי. מתארגנים בבסיס שלהם, אני עוד מעט תהיה עוד איזשהו גל. עוד עבודך. 307-500, אתה יכול מקום 2? הופעתי אותו. כן, רגע. יאללה, בואו נתארגן קדימה עם גובה 1. מי בקרב שם, נראה דוג פייט עם 2? בדיקה ביוניפורם? גובה נמוך, רק גובה 13. כן, קשר. מי נמצא כרגע בדוג פייט עם 2 אדומים? אני הייתי. אל תשכח גובה 5. גובה 5. זוג הלך מסביב, זוג הלך לכיוון מערב, לעשות תיקון. מה מצבנו במצב כוח אווירי? יש לנו את הקבוצה כבר באוויר? יבש מלא. מישהו יודע להגיד לי אם כל הקבוצה של האוויר אוויר כבר למעלה? אני למעלה, וכל מי שהיה להגיד למעלה. ערן כרגע ממריא. לקח שמאלה. ערן כרגע ממריא. בראנט, אני בא איתך שמאלה, שמאלה, מי נמצא איתי כרגע? גובה 15? גובה 3 שהולך למזרח. שמאלה פה. זה יהיה אני, יונתן, לא. אוקיי, אז יאללה, אנחנו זוג. כן, אני עכשיו עברתי את הרכס. קיבלתי. אני חוזר. אוקיי, שמאלה בערך חצי דרך לים, לכיוון דרום. אני קשר אין איתך, רואה אותך בשמאלה. אתה עם אמרם, נכון? אתה עם... חיובי. טוב, אני עם הפצצות נגד בונקרים. אתה על 307. חברי המזרחים. המערבים. יש אחד גובה 7, נע לכיוון הבסיס שלנו. האם זה אדום? אוקיי, שימו לב, יש... שימשי, אני חוזר לחמה. נחליף כיוון לכיוון מזרח, נטוס מזרחה, ניקח אותה מזרחה. אני מאחוריך צד שמאל. נעלם לי מהמקום, המזרחי ביותר. לדעתי הם ראו אותנו, יש מישהו שלוקח חזק לכיווננו שם. אני יורד עוד יותר נמוך, בוא נקווה שלא. יש לי נעילה על מטוס בגובה 3. אני אקח אפילו איגוף יותר גדול הפעם אם צריך. שמש, שים לב, גובה 2 עודף אחריך. תרוץ אליי. שמש, גובה 2 עודף אחריך, שמש. דיינו בטווח, יש לנו את המטוסים בצד ימין שלנו, אולי כדאי לטפל בהם. לא, לא, אנחנו לוקחים אותם הרחק מהחברה שלנו שנטסים בשושו. אני פלפל מלא דרומה. אני לוקח את גובה 3, הצד... בבקשה תטפלו בשניים האלה שנראים שהם לוקחים מערבה אלינו. אמיר, תגיד לי שמיים כחולים. אני חוזר, שתודיע לי כשכחולים. אני טס לחמה. הם באים, אה? דרומה, אוקיי. אמרת, תחזור לבסיס. קיבלתי. אוקיי, אז אני טס דרומה. אתה בשמאלי תיקח.
אני יש לי נעלה למטוס בגובה 2. אני בגובה דק, אבל זה לא נראה לי יעזור. כן, הם באים אלינו. אנחנו חייבים לפרוק חזרת צפון, החבר'ה. פרוק 3 שלי בדרך אליו. מונה צפונה, הם באים אלינו. אני בימנית חדה, שומר גובה דק. כן, מבאר מלא כיוון צפון, הם באים אלינו. עודד, תמשיך. עודד, תמשיך, אנחנו בינתיים מעסיקים את כולם. שני הבונקרים שם אתה צריך להשמיד. אני ממשיך. קחו דרומה, משלימים עליכם. דרומה גובה דק. דרומה גובה דק. בסדר, אנחנו כיוון מעל. מייק, לקחתי מבאר מלא כיוון צפון. גובה דק. אוקיי, ניתחתי את זה. אני גם כיוון צפון. אם תיקחו דרומה. מבאר מלא. אני לא מגיע. טיפה מאחוריך ומצד ים שמאל שלך. המקם כאילו כזה גרוע, אלוהים. שימו לב, הם נעול עליי, אבל שם שנראה לי. חברים, חברים, עכשיו אמרו מי הבסיס. מספר 3 שלנו, גובה נמוך, יש על 6 שלך מטוס אויב. מי על הנתיב גובה 2? עיניים עליו, אני רואה אותו. כן, כן, זה אני. מייק, אני מתחיל לפנות פנימה, דרך הימין. קח מערבה. קיבלתי, אני איתך. גם שעה 12 שלך יש שם רעות. עוד מעט, ברגע שאני ב-7200 אני אעיף את הבידוני כנפיים. אתה מפיל אותו? לי יש עוד קצת, אבל הכל טוב. אני פונה אליו, אני פונה אליו. ניקוס, הוא בא אליי, אז תבוא, אני שם אותו בצד ותבוא אליי. אוקיי, גובה דק מיושר ישירות לכיוון הנוצדי. חמים על כיוון הבסיס, ואנחנו איתנו מערב עד עכשיו. הפלתי אותו, שמש. לא קיבלתי, יבוא ללכת אלה שהרגע המריאו? לא, אני אלך קודם כל לזה שעכשיו עליו. אני הולך אליו, אני הולך אליו. אני איתך, אבל יש פה ענן של אדומים. לא, לא, לא. יש, כן, כן, כן. מה עושים? אפשר להיכנס, אוויר, אוויר, אפ, נעלמו. כי גם אנחנו נעלמים וגם הם נעלמים. תשמע, קח דרומה איתי, דרומה. קיבלתי, נלך להר הגדול הזה שם, לרכס הגדול, וניכנס משם. אין לי טילים יותר. נערכים מזרחים. עזרתי לכיוון דרום, גובה אפס. אני יכול להציק לו. לוקח צפונה, אני בדיוק קיבלתי אטרשם לידי. ניקו, אתה הולך למזרחי, אני הולך למערב. זה בדיוק מה שאמרתי שיקרה. אם אתה מתחיל חם, זה בדיוק מה שיקרה. בדיוק מה שאמרתי בדדרוך. 100%. חבר'ה, לא לוותר, להמשיך ללחוץ עליהם אוויר אוויר כמה שיותר, אנחנו מאגפים עכשיו עמוק לכיוון דרום מערב. סגור, רק תוודאו שאתם נכנסים מתחת ל-AWACS, כמה שיותר נמוך, מתחת לעצים. ברור, ברור. אנחנו לא רואים בדאטה לינק, גם הם לא רואים בדאטה לינק. בדיוק, זה מה שאתה רוצה לשאול עליו. אני חייב לרדת, אז יש לכם אחד פחות, סורי. אחלה, ויף, זיו, סורי. פרוק 3 על 1. תגיד לי איזה עוגה אתה אוהב, איזה טעם. אני במפגש הבא אביא מסעית קירור. יאללה ביי. כל זה על הפעלה כחול כחול, עד כדי כך נכנסת למחוק. כן, כן, אנחנו מקפידים אצלנו במפגש קהילה להביא עוגה, מי שעשה כחול על כחול במהלך התקופה. וואו, כמה עוגות, מה קורה? מתי המפגש, אדוני? שמש, מה עם האחים הערבים? אחר כך, לא עכשיו. אני עשיתי פאניק והתנקד. אני בלחץ עכשיו. הבחור טף מתחת לעמודי חשמל, הוא לא יכול להתרכז עכשיו בעוגות. מי ביתי עם הערבה? לילי. קדימה. יש עליי שורך. לא, לא דרומה, אני טס עליהם לקטה, אני רואה שאנחנו מרבלים. אני הכי הכי שחררתי. מייק, שחררתי את ה... דדי, הם ראיתי מהבסיס, ואני בא את הדברים הערבים. דדי, הכי מהבאר מלא, אנחנו לא צריכים דלק לחזרה. שימו לב, אני מושך חבר'ה לכיוון צפון. יש עליי כמה חבר'ה. אני מושך אותם, אתם תמריאו ותנו ממערב. אני מתחיל פה להיכנס, מייק, שמאלה. אני איתך כל הזמן. אהבתי בידוני כנפיים אם ראית. אני זרקתי את כל הבידונים. אוקיי. רק אל תשכח לצאת ממצב SJ. מאסטר און. אוקיי, אנחנו חוצים קו רכס, הם יראו אותנו קצת, ומיד יורד למטה. לדין, אני אגיע אליו? אני אגיע לטיל, אני חושב, כן.
אוקיי, אני עכשיו מטפס בשלוחה לכיוון השיא גובה. אני נכנס לסנדוויץ', אין לי ברירה. כן, חציתי כבר את הקו רכס, אני עכשיו באיזשהו קו. אם אני נכנס לסנדוויץ', הם יחדרו אותי. יש עליי נעילה מאחורה. ויש ב-12 שלי. שימו לב, יש מטרות אדומות מעל הרסקה. 100%. דדי, תן לי נור אחד, דדי. וואה, פיצוצים לידי. כיוון הים. מי הפיל אותי? מערבה. דדי, איזה גובה אתה? מייק, מישהו הפיל אותי. אני רואה מישהו בא מולי באדון. אני רואה מרקם שני הרבה מימין. טוב, הם לקחו דרומה, אני חושב שהם לא מחפשים אותך, תמשיך. אוקיי, דור מערב. לא, אני קשר... תמשיך, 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 הם עליך, אומייגאד. חולפים אותי פה מכל הכיוונים. דדי, לא קשר עין. אוקיי, לחזור למטרה שלהם, אוקיי. פוקס 3 על בן אדם לאט על זה. מבר, מבר, אין לך ברירה, מבר. אתה נגד 3 שם. בנט עכשיו אומרים. אמיר, יש לי... הרגו אותי. הבלתי אחד. הוריד אותי, לא שמת לב, אמיר. מה? זה היה טיל באוויר, לא ידעתי. למה אין לך IFF? למה אין לך IFF דלוק? אוקיי. אני נוטש. מה זאת אומרת? יש לו IFF? אני לא יכול לנטוש. אוי ואבוי, למה לא ידעת שאני נועל אותך? דדי ובינגו הולך לקדמי. אני הורדתי אותך, למה לא ידעת שאני נועל אותך? למה אין לך IFF דלוק? אני שמחתי על אמיר. הודעתי על טיל, למדתי פוקס 3 על מטרת קרקע. טוב, פוקס 3 על מי? אתם בקרב. מטרת קרקע ליד השדה תעופה, אמרתי את כל המילים האלה. אני לא הייתי... ב-128, הקשר הכללי, אמרתי את כל הדברים האלה. סליחה, אני לא הייתי ליד שדה תעופה בכלל. אני רוצה ללכת לקדמי. ממזרח. אני הייתי בין חדרים ומאמה. נראה לי לא הפלת אותו. אוקיי. הוא יביא עוגה? ויפה, אתה פה לידי? אני אביא עוגה, אין בעיה. אבל עוגה גדולה. עוגה בצורה של A10 כמובן, בשבילך. אתה יודע איזה גודל זה. דדי 16 מה? ויפה, אתה 307.5? מודל 1 על 1, אני אביא לך מודל. שם אותו בצד. עדיין לא, בוא נראה כמה זמן המשימה רצה. 57 דקות. אוקיי, יש לנו... אמיר, אתה לא ראית את הטיל? סלם. הוא מצביע. רבע שעה ועוד שתי דקות, 17 דקות יש לנו. היית ב-128 בקשר? אני אעשה שיגור באדון ואני... לא? לא היית על 128 בקשר? 128 הייתי, למה לא? הייתי. ממש הודעתי שאני נועל על מישהו ליד השדה תעופה, גובה 2, קרקע, איזה מסה. גם לא היית בדאטה לינק ולא היית ב-IFF. ברור. לא, אני לא הקשבתי לנושא הזה, הקשבתי לאמיר, כי הוא היה אומר כבר דרום או צפון, האמת. חשבתי שאתם בקרב, אתה מבין? זה קצת צפוף. אני מצטרף נוסף מצפון, חבר'ה. טוב, בואו נרד מזה. עוד ניסיון אחד אחרון, חבר'ה, 17 דקות. עודד, אתה כבר לא תגיע עם A10, אז תעבור להיות... לא, אני נכנס לבקרות, אם אתם... בקר, פליז, תודה. יש מצטרף צפונית אליכם, בגובה נמוך, שימו לב. קצר, היום מולי איזה 4 אדומים שם, איך שחציתי את הרכס. שימו לב, יש על אחד מכם אויב. דדי פגע לו הפיל. כן, אני שם לב, אני פונה בורח ממנו. זה עושה עליי תותח. על מי זה אחר? זה שבגובה 2? שימשי, שים לב, הוא אחר עליו שלך גובה 4. אוקיי, אמיר, איך אנחנו מחלקים את הבקרות? אוקיי, תמשיך.
מה מצבכם? מייק מולך ב-307-500. יש עוד אחד שיצטרף מצפון. אני איתך. רדי אפיל. הוא מתיישר במורי והפעם נלך מזרחה. חוק שלוש על מי שרודף. הצפוני ביותר, גובה 2, מישהו מעסיק אותו? דדי שיגרו עליי, אשוח, אני מנסה... דדי נפל אשוח. יש עוד אויבים? יש עוד אויבים? הוא היה נקי. אתה איתו, אז אני הולך על זה שהיה עם דדי. שיגרתי לולה... פוק 2 על מישהו גובה 6. הצפוני ביותר הוא. הוא נפל, הוא נפל. הצפוני ביותר נפל. לא מזהה כלום. מייק, יש לנו רבע שעה לעשות את זה. מעבר מלא כל הדרך, מה אתה אומר? מי יכול לעשות לו מזנב אחריי? אוקיי, ויף נריץ. איזה כיוון הים? שתיים מיושר. מערב הנמלים? נכנס בתותחים. הוא שיגר עליך, הוא שיגר עליך. לא, הוא מת, הוא מת, הוא מת. תודה. אנחנו ממריאים שוב אנוכי ומייק עם פצצות, אנחנו מנסים הפעם לבוא ממזרח. כמה זמן נשאר לנו עד לסוף המשימות? זה נטוס גבוה, הפעם נראה לי בשביל מקום. בדיוק 15 דקות. מושלם, גיחה אחרונה. בדיוק, גיחה אחרונה. מישהו נחת מולי, על הקסקס. כן, מייק, 1-1-0, מאיץ גובה 0. אתם בטוחים שנגמר? 2 מאחוריך. וואי, תראה איפה הם, הם כולם באים אמיר, איפה אלינו. אתה עוקב? אתה לא בקומנדר. יש שם עוד גל אחרון, רוצים גל אחרון? אוקיי. יאללה. שימו לב, יש 3 מטוסים על המסלול שלנו, כאילו הם ממש 30 על מיטה. שמש, אני עושה כאן 360, בואו נראה. זה לא ילך, לא ילך, אני יודע, אבל יאללה, ננסה, נו. נגרום להם לרדוף אחרינו במשך רבע שעה, אני מושך אותם 1-0-0 כל הזמן. עכשיו הם ראו אוויר אוויר, אנחנו יכולים ללכת צפונה ולתת להם... אוקיי, אבל יש לנו רבע שעה. עולה לגובה למשוך טילים. תשמע, אפשר שאני אלך מזרחה ואתה תלך מערבה, מה אתה אומר? כן. סבבה, אני לוקח כרגע פונה שמאלית חזקה. למערב, אתה תנסה מערב? כן. כן, כי פשוט אני כבר התחלתי מזרחה ואני עשיתי כבר חצי דרך. שים לב שנראה לי שעבר אליך שמש. היינו צריכים כולם אוויר אוויר חוץ משתיים אוויר קרקע. גובה ארבע, תכף יש כאן... זה מה שאנחנו עושים עכשיו, לא? אבל אין לי טילים. יכול להיות שממש עכשיו כולם אוויר אוויר. יפה, הוא נכנס לאדמה. הגולש, מי זה הגולש הונגרי? אוקיי. מישהו לוקח את זה גובה 10? ממש הרבה ממזרח. אני לוקח את זה גובה 10. עכשיו כבר גובה 3. לא, אני כרגע בפצצות. יש גובה 4, אתם רואים אותו אף אליכם? כן, כן, הוא שיגר על האשוח. הגובה 4 שיגר על האשוח. כמה קרוב אליי?
אורן עוד רגע מעסיק את גובה 4. דודי מיד ממריא ויקח בגובה לכיוון האדומים. יודע אם יש מישהו עליי? אני F-16 גובה 1. יש לנו 10 דקות לסיום המשימה. יש 7 דקות ליעד. אוקיי, בדיוק בזמן. אצלי 5 דקות ליעד. מתגנב לכיוון מערב גובה 0.1 רחוק. כן, כי אני עוד פותח קצת מערבה. כן, גם אני אפתח קצת יותר מזרחה. חיובי, אני עכשיו ממריא. קרס לי המשחק. נורן לוקח למערבי. טוב, אני לצערי צריך להתנתק. למה? יונתן, לא. יש עוד 7 דקות של זה. עוד 10 דקות, מה? עוד 10 דקות. אני קרס לי המשחק ויש לי מחויבויות קודמות. עוד 10 דקות נגמר המשימה מבחינת זמן, בכל מקרה. בוא תעלה שוב אוויר אוויר. עוד 10 דקות בכל מקרה נגמר המשימה, אז אתה יכול לתת 10 דקות אוויר אוויר, לא? לא שמעתי? ברנד מעסיק מרכזי גובה. לא נורא, גם אני אהיה רק הסחה בשביל ויף. טיל, טיל מיובל. לא מזה. וואו, לא הצלחת, ראיתי את הטיל. מערבי דרום. אני אחרי אחד הנמוכים. רגע, מי קופל? אם תיקח את זה עוד... כן, אני נפגעתי. שלי ייפול. נועלים אותי אישית. עוד ממש 90 למזרח. אבל על הזנב של איראן יושב מטוס. אוקיי. שים לב, שמש שלי שמה לך... אני עוד פעם באוויר. בינתיים אין טיל, אני אגיד לכם אם יש, לך יש טיל, איראן. אני הולך עליו. ביף, מטוס עליך. אני גיבוי על מזרחי. אני רואה שיגרת. מאוד הפך היה... טיל עליך, טיל עליך, ביף. דדי כרגע על המזרחי. בסדר, יפה. שתיים מולך, ביף. שש השמש נפל. באמת? זה יעזור לי? שם לב שדדי, יש עוד אחד שמאיים עליכם. קיבלתי, אני אלך לקדמי. לקחתי ימינה לכיוון הים, לכיוון מערב, כן? פוקס 3, פוקס 3 עליו. יאללה איראן, תפיל אותו! פוקס 3 עליו, פוקס 3 עליו. חיובי וגם יש על הישוח, אני מתגונן. יפה, נפל, עוד אחד. רגע... דרומה. למטר האביף. עוד. יש לי מטוסים באזור? תמשוך אותם הפוך ממני, כן? מושך אותם הפוך. נע מזרחה, נע מזרחה. יש את גובה 4 ממש קרוב לבסיס, תפילו אותו. יאללה, ויף, מעבר מלא. גובה 14, 15 מייל, לך לגובה 4 הזה. לא רוצה שהם יחשדו יותר מדי. טוב, הורדתי פה איזה אחד. עכשיו F-16 אחד שמתיישר לאמרי. זה שאני עוד אף אחריו. מי אמרי עכשיו מהבסיס? 12 מייל. בדרך, תן לי כיוון. אז תמרי יש צפונית אליך. אני נשאר בינתיים בטים ספיק, אבל אני לא משחק שלוש. עשרה מייל. בהצלחה, וויף. תודה.
אוקיי, מושך לחטף. User left your channel. נעלם. מישהו מעסיק את הגובה 15? מעל הבסיס? אמיר, אני מבין שהאדום הזה לא נמצא יותר? בראבו. נראה לי שבונקר אחד הותקע. כן, הבונקר אחד... נראה לי כולם פרשו. פגע בי, הייתי צריך לעשות פר על הבונקר הזה. דדים אמרי. גם לא היה עוזר, פגעת בדיוק בין הבונקר. איי, בסה. אבל זה היה מהלך יפה. יש עוד מישהו באוויר חוץ ממני? זהו, יש עוד איזה 4 דקות למשימה. ניצחו. לא ניצחו, למה אתה אומר ניצחו? טקו. לא, היה אחד. טקו, נכון. הורדתם אותו? נעבור אליי. למה לא מדברים?